סימן ריש יוד א' סעיף ב'. בסעיף הקודם למדנו שכאשר עומדים לפניו כמה מיני פירות, על איזה מין הוא יקדים ויברך. למדנו שנחלקו בזה רבי יהודה ורבונון. היו לפניו מינים הרבה, כתוב בגמרא בברוכס דף מם. רבי יהודה אומר, אם יש ביניהם מין זין, עליו הוא מברך. אף על פי שיש שם מינים אחרים שהם חביבים עליו יותר מהמין זין, לפי רב יהודה, פרי משבעת המינים קודם להכל. חכומים חולקים, חכומים סוברים, מברך על החביב. על החביב הוא מברך ולא על מין זין. השולחן ערוך לעיל בסעיף א' פסק את דעת רב יהודה, שכאשר נמצאים לפני הבן אדם כמה מינים, כמה סוגי פירות, על מי מהם הוא מברך? על המין זין. אף על פי שהמין השני חביב עליו יותר, המין זין הוא חשוב יותר ועליו מברכים. באופן כזה שאין ברכותיהם שוות, באופן כזה שעומדים לפניו כמה סוגי מאכלים, על אחד מהם בורא פרי העץ, על אחד מהם בורא פרי האדמה, באופן שאין ברכותיהם שוות, בזה הולכים אחרי חוביב. יש שיטה שסוברת שבאופן שאין ברכותיהם שוות, על איזה מהם שרוצה הוא מקדים ומברך, ויש שיטה שסוברת שבאין ברכותיהם שוות, הדין הוא שהוא מברך על החוביב תחילו, החוביב קודם. מה נחשב לחוביב? כתוב בשולחן ערוך לעיל בסעיף א', שחוביב לא קובע מה חביב אצלו כרגע. חוביב קובע מה חביב אצלו בדרך כלל, אף על פי שכרגע הוא היה מעוניין בפרי אחר, זה לא משנה. מכיוון שבדרך כלל זה החביב אצלו, עליו הוא מקדים ומברך. בסעיף ב' נלמד בעזרת השם שהרמב״ם חולק על מה שלמדנו בסעיף א' בשני דברים. הדבר הראשון, הרמב״ם פוסק כמו חכמים, שכאשר נמצאים לפני הבן אדם כמה סוגי פירות, על איזה מהם הוא מקדים ומברך, לא על המין זין כמו שסובר רב יהודה, כמו שהשולחן ערוך פוסק בסעיף א', אלא הוא מקדים ומברך על החוביב. החוביב קודם גם למין זין. דבר ראשון. דבר שני, לפי הרמב״ם, ההגדרה של חוביב, זה לא כמו שהשולחן ערוך אומר לעיל בסעיף א', מה שחביב אצלו בדרך כלל, לא. לפי הרמב״ם, מה שחביב אצלו כרגע. מה שחביב אצלו עכשיו, הוא מוגדר כחוביב. המשנה מביא שההלכה למעשה, פוסקים כמו הדעה הראשונה. פוסקים כמו שכתוב בשולחן ערוך בסעיף א', שכאשר עומדים לפניו כמה סוגי פירות, על מי מהם הוא מברך, הוא מברך על המין זין, כדעת רבי יהודה. ולא כמו שכתוב אצלנו בסעיף ב' שמברכים על החוביב תחילו. נקרא את השולחן ערוך, אומר השולחן ערוך בסעיף ב' להרמב״ם, אם היה מין אחד חביב לא יותר, בין שברכותיהם שוות ובין שאין ברכותיהם שוות, תמיד בין אם יש מהם מין שבעה, בין אין מהם מין שבעה, תמיד מקדימים ומברכים על החוביב לפי הרמב״ם. החוביב תמיד קודם. מה נחשב לחוביב? אומר הרמב״ם, שחוביב אצלו באותה שעה, זה החוביב. לא מה שבדרך כלל חביב אצלו. אלא אם כן, אין אצלו כרגע שום מין שהוא רוצה יותר אחד מהשני. כלומר, שני המינים הוא רוצה בשווה, שאז הוא מקדים לברך על מין זין, אבל באופן שיש לו חוביב, אז סדר הקדימה לברך קודם על החוביב לפי שיטת הרמב״ם.